מה שבטוח הסרט שהמתמודד הבא חי בו גדול יותר. אני MC rapper, אני בן 30, ואני מברוקלין. But now I live in Israel. אני גר בארץ. אני בעלי ישראל, rappers יום גואל, ביקורו מתפלל, מרגיש כבר את האל. אז אתה MC רפרסטין? MC rapper. איך? MC rapper, שזה קיצור מהשם גדול ארוך, מרדכי קרפלח רפרסטין. That's the full name. מרדכי קרפלח רפרסטין. קרפלח זה כינוי מהחברים עשו לי בשכונה. הבנתי, ואשתך הגיעה אני רואה? מבורח! זה חבר מלווה שלי מבורח. בוא, חבר מלווה. He brought all the way מברוקלין. All the way from Brooklyn, שימו לב. You know מבורח. בעיקרון, אני לא אמרתי לכם, אבל מבורח הוא חושב על דברים, אפילו לפני אני חושב עליהם. גם רעיונים שלו זה דברים שהרבה פעמים אני אחר כך רואה. You know, הדבר הכי מפורסם ממבורח, הוא היה בן 5. ואנחנו בגן, היה לנו theme song למבורח. כל פעם הוא נכנס בגן, כל הילדים היו עושים ככה. זה הוא המציא. היו עושים ככה. You know that? מבורח, I'm loving it. ואז אחרי זה, לאט, פתאום אתה שומע, מקדונלדס, הם לוקחים את זה, בגלל שזה כל כך קרוב, מקדונלדס זה מבורח, זה קרוב. אז הם לקח את זה. עכשיו לך תעשה עורך דין נגד מקדונלדס, come on. We're Jewish, אתה יודע, you gotta be realistic, man. Yeah. עכשיו, כאילו, התחפושות וזה, כמה מזה... כמה אמיתי? זאת אומרת, אתם דתיים? התחפושת זה אנחנו מזכירים במיוחד בשביל מופע. אתם דתיים באמת? אנחנו קשורים מאוד לדת. אנחנו לא מגדירים את עצמנו בצורה של רפורמי, אורתודוקסי, דברים כאלה. אנחנו קשורים לדת. אתם שומרים שבת? שאפשר. שבת יוצא, שבת לא יוצא. לפעמים יוצא לנו. אנחנו משתדלים, הוא יודע. אנחנו משתדלים. ואתם שומרים נגיעה? רק אני ומבורח. אנשים אחרים מותר לגעת. מה תשאיר לנו? יש מישהי בארץ. כן. היא, מרגע שאני עליתי, כן. הלב שלי חושב עליה כל הזמן. די, אתה עובד עליי. באמת. ואני משאיר שיר שלה כבר הרבה זמן. יאללה, משאיר לנו אותו בכיף. היי בוקשטיין אניה, מה קורה בקיבוץ דגניה? מצטערני מאחר. עליתי אוטובוס נתניה, המספר. אני באמת לא כל כך סגור, אבל יש כאן משהו דודו זר. שזה קצת מוזר. היי בוקשטיין אניה, אני חושב שזה בסדר לדבר פשוט עלייך, להתעלם כל היתר הורסתם באחור, לא מחובר לכלום. למרות מצב שלי לחוץ, כן מותק דולר, לא טוב ויש רק כסף חוץ. או רפר ציוני, באבי שרלך, מועזת סו אני. כל שני זה לא עוזר. אניה, בואי ותתני, לא אכפת לי, אפילו מה שהוא זמני. זה ממש משני, רק כל עוד זה אני. יאללה, חד כפיים, יפה מאוד. אתה לא רוצה לשמוע סי-פארטס? נשמה, אם אין לכם שם, אני אקרא לכם צמד המהדופים. מה מהדופים? נלמדתי מילה חדש בעברית. מה הדוף? זה לא ממש בעברית, אבל זה... מרגלית. מרגלית. יש לנו מסלול מיוחד לאנשים שצריכים להיות מטופלים בכדורים, אך לא עושים זאת. יש לנו מקבלים? יש. אוקיי, מצוין. הקיצר, מה שאני מנסה להגיד, יש מסלול שנקרא עבר, אך לא בבית ספרנו. אוקיי. המסלול הזה אומר שאנחנו משמיעים את כל השירים המיוחדים, היוצא דופן, שנכתבו במסגרת האודישנים, והקהל בבית מצביע ב-SMSים איזה שיר יגיע לאולפן, ויבוצע לייב באולפן. תודה רבה, היפץ חי אני. חבר'ה, תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. צביקה. כן. Stay Jewish. הם אמרו שיש מסלול אחר למי שלא עובר. אני לא יודע כל כך מה הם התכוונו. מי אתה? לא היית בפנים לפני רגע? אז איך היה? היה טוב? איזה מסע. אניה, אם את שומע אותי, תקשיבי לשיר. בסדר? See you later, אניה. טוב, בוא נזוז מפה, נראה לי שיש פה אנשים אחרים צריך להיכנס. מרדכי ומבורך יוצאים מהאודישן, ואנחנו עדיין לא הבנו מה בדיוק הלך פה.